מצב יש כלום? והיא תישאר באוויר כמה שניות, כמה שניות היא תישאר באוויר. אנחנו מוצאים כיסא אחד! היא בינתיים נשארת באוויר. כפיים חבר'ה, כפיים! לא שומע, זה לא כפיים! כפיים! הנה! מוצאים את הפלטה, והיא עדיין נשארת באוויר. היא עושה את זה. כפיים חבר'ה! ועכשיו אנחנו נוכיח שאין מתחת כלום. וואו! הנה שלג. את בסדר? כן, אני בסדר. נכון שאת לא מרגישה כלום? נכון, כי הקטנו אותך. הנה, הוא הביא את היד מלמטה, אין כלום. נא, מחזירים חזרה, לא לזרוק חמוד, לא לזרוק תרגיל. מחזירים חזרה, תרימי את הרגליים, תרימי, כן, יופי. עכשיו פותחים, בוא נראה שהיא כאן. היא חזרה אלינו, כן, תקומי חמודה.